לא פייבי, אני חושב. אוקיי, אז יש לנו שתי משוואות ישרים, אנחנו בנושא גיאומטריה אנליטית עכשיו. גיאומטריה אנליטית. ויש לי שתי משוואות ישרים, אני צריך לזהות קודם כל מי זה מי. יש לי y שווה 2x ועוד 5, אני שם לב כמה דברים, זה השיפוע, וזה בעצם חיתוך. עם y. זה בעצם כמו mx ועוד n, או ax ועוד b, תמיד צריך לזכור שהמקדם של x זה השיפוע, וזה בעצם החיתוך עם ציר y. גם כאן זה השיפוע, זה החיתוך עם ציר y. הישרים יוצרים עם ציר y את המשולש GHI. מצא את הקודקודים. בסדר? אז אני קודם כל אומר לגבי g, אני יודע שה-x של g, ככה אני אוהב לכתוב את זה, הוא 0. הגיוני שה-x של g כאן הוא 0? ואז אני אומר, רגע, אם ה-x של g של 0, אני קודם כל מזהה שזה החיתוך, אני יודע כבר שהתשובה היא 5, אז אני אומר, ה-y של g זה 2 כפול 0 ועוד 5, שזה 5. אז זה 0.5. עכשיו, טכנית הייתי צריך להסביר למה זה לא זה. זה בעצם המינוס 1, אני יודע שהוא מתאים לזה. השיפוע כאן איתי יותר, וזה נחתך בזה. אני כבר יכול לכתוב, הבוחן לא יודע מה אני כותב. זה כאילו ה-G. מצאנו אותו. ב-X של I, אני טוען שגם כן הוא 0. ואז ה-Y של I, הוא בעצם אני אציב כאן, זה חצי כפול 0 פחות 1, זה מינוס 1. אז הנה יש לי את I. מצאתי כבר את I ומצאתי את G. שני אלה לא היה איתם בעיה. עכשיו, להשוות, כן, סתם. ב-H אני צריך להשוות. אז אני אכתוב א' המשך. כדי למצוא את נקודת החיתוך H השווה בין הישרים. זה אומר, היה לי כאן 2x ועוד 5 וחצי x מינוס 1. אז יש לי 2x ועוד 5 שווה לחצי x מינוס 1. x עם צד אחד, מספרים צד שני. אז בואי נראה, אני אכתוב את זה כאן. יש לי 2x, נסמן שזה חצי עובר לכאן, וה5 עובר לפה. אז יש לי 2x וחצי x עובר לשם, אז זה מינוס חצי x שווה, מינוס 1 היה לי, אני מעתיק אותו, 5 עובר לכאן, אז זה מינוס 5. ואז 2x פחות חצי x זה 1.5x, 1.5x, שווה למינוס 1 מינוס 5, זה מינוס 6. חלק במקדם ב-1.5, נדגיש את החילוק, יוצא לי ש-x שווה למינוס 4, מינוס 6 חלקי 1.5, מינוס 4. אז מצאתי את ה-x, ולא לשכוח שאני צריך למצוא גם את ה-y. זה בעצם ה-x של h. עכשיו, למצוא את ה-y של h, ציב באחת מהם, או בזה או בזה, אני מעדיף נניח בזה, אז יוצא לי 2 כפול מינוס 4, ועוד 5, שזה מינוס 8 ועוד 5, שזה מינוס 3. אז אני אומר, ה-y של h זה מינוס 3. בדיוק, אז h יהיה מינוס 4 פסיק מינוס 3. ואני אדגיש את התשובה. זה h, מצאנו את האחרים, גם אני אדגיש אותם. זה g, וזה i. עכשיו אומרים לי, מצא את המרחק בין שני קודקודי המשולש המונחים על ציר ה-y. מי נמצא על ציר ה-y? נראה זה וזה. הם שואלים אותי מה המרחק הזה. אז אני אומר, i, g, בדיוק שווה ל-5 פחות מינוס 1, שזה 6. מהקודקוד h, מהקודקוד h שהעבירו אנך לציר y. זה האנך. מצא את אורך האנך. עכשיו אנחנו מצאנו ש-h זה מינוס 4 פסיק מינוס 3,
נכתוב את זה כאן, מינוס 4, מינוס 3. שואלים אותי מה האורך של האנך הזה. אז אני אומר שהאורך, כמה? למה מינוס 3? מינוס 3 זה המרחק הזה. כאילו זה ה-Y. את זה. אז מינוס 4? עכשיו אורך זה לא במינוס 4, זה צריך להיות... בדיוק, זה ה-X של H, אבל בערך מוחלט. אז זה מינוס 4 בערך מוחלט, זה 4. בסדר? הוא לא יכול להיות במינוס אורך. הדבר האחרון זה לחשב את השטח של GHI. אז אני טוען, שטח משולש GHI שווה לי לצל ה-GI כפול הגובה. הגובה זה יהיה זה, בסדר? אורך H. חלקי 2. GI אמרנו שזה 6. הגובה אמרנו שהוא 4. חלק ב-2, צל לי 24 חלקי 2, 12 יחידות ריבועיות. זהו. נעבור על זה זריז. קודם כל חיתוך עם הצירים, מצבנו 0 פה, 0 פה, יצא לנו 5 ומינוס 1, ענינו על זה וזה. H שישבנו, פתרנו זריז, מצאנו מינוס 4, מינוס 3, מסתדר גם עם הציור שלנו. אחר כך מצא את המרחק בין הישרים, זה סתם הגבוה פחות הנמוך תמיד, יצא לנו 6. מצא את אורך האנך זה, ה-X הזה בערך מוחלט, זה 4. שטח משולש זה צלע, שימו לב, הצלע זה מפה עד לכאן, שזה 6. כפול הגובה שזה הגובה, חלקי 2. 12 יחידות ריבועיות אני כותב וסיימתי את התרגיל.